מירית מרתיק, למי שלא מכיר, אני יושב ראש ועד רופא רמב״ם, ובעצם אספת ההסברה הזאת היא אספת הסברה בחסות ההסתדרות הרפואית, שהייתה הארגון הראשון היחיד בינתיים שקם ואמר, עד כאן, ביטול עילת הסבירות תפגע במטופלים, ואנחנו לא ניתן לפגוע במטופלים. חשוב לי להדגיש שכשאנחנו אומרים שלא נפגע במטופלים, באמת לא פגענו. לא ביטלנו חדרי ניתוח, לא ביטלנו פרוצדורות כירורגיות, אפילו לא ביטלנו מרפאות, דחינו טיפה, לא ביטלנו מטופלים. אז חברים, כשיבואו ויגידו לכם שההסתדרות הרפואית והרופאים לא אכפת להם מהמטופלים, שכחו מזה, זה לא נכון. אנחנו אכפת לנו ואנחנו ממשיכים לטפל היום למרות הכל. זה דבר ראשון שחשוב לי שכולם ידעו. דבר שני, ביטול עילת הסבירות היא בדמנו. ביטול עילת הסבירות היא בדמה של עולם הרפואה. הרפואה, הסיעוד, המקצועות הפער הרפואי, אמרו לי שצריך להגיד את כל המקצועות, אבל זה כל כך הרבה. אז אני אומרת, כל עולם הרפואה כולו. בביטול עילת הסבירות בעצם אין לנו מגן. בביטול עילת הסבירות, שר יכול להחליט שהוא בוחר חבר ילדות שלו לנהל בית חולים. מנהל בית חולים לא חייב להיות רופא. יש פקודת בריאות העם המנדטורית שאומרת את זה. אבל הוא חייב לקחת לידו יועץ רפואי, שבעצם מה שהוא צריך שיהיה לו זה מספר רישיון ודופק. זאת אומרת, מעכשיו מנהל בית חולים יכול להיות פקיד חבר של השר מהילדות, עם רופא שגמר סטאז' שיש לו מספר רישיון ודופק. עילת הסבירות, תפנו לבגץ, תחפשו בגץ. אתם תרצו שיהיה חינוך מיני בבתי ספר, כי אתם חושבים שזה חשוב? וואלה, גם אני חושבת שזה חשוב. אבל יכול להיות שיבוא שר, יכול להיות שיבוא שר שיגיד שלא, זה לא חשוב, ויבטל את זה. תעזרו, תחפשו את בגץ, עילת הסבירות לא תמצאו. וככה הלאה והלאה והלאה. קרוב לפה. עוד יותר קרוב לפה? אוקיי. וככה הלאה והלאה והלאה. אני אומרת לכם, אין דבר שביטול עילת הסבירות בעולם הרפואה לא נוגע בו. כל דבר שאתם תסתכלו, פסיכיאטר מחוזי, אפשר למנות פסיכיאטר מחוזי מטעם, אפשר לבטל ועדות ערר מחוזיות על אשפוזים קפואים, ואז אפשר להגיע למצב שכבר ראינו בו, ברוסיה למשל, שאפשר לאשפז בכפייה, כל מתנגד משטר, אתם למשל, אני רואה אתכם את כולכם באשפוז קפואים אחרתיים בבוקר. יש עוד עשרות דוגמאות ואני לא מתכוונת לשעמם אתכם שיחה ארוכה, אני רק רוצה להגיד דבר אחרון, צריך להביא בחשבון שאין תחום בחיים שלנו כרופאים, כאנשי בריאות, שהביטול עילת הסבירות לא נוגע, וכל מי שלא מבין את זה כדאי שיפנים את זה ויפה שעה אחת קודם. כולנו חושבים שאנחנו מורמים מהעם, אצלנו זה לא יקרה, אבל מי שמהדור שלי מהזקנים זוכר את טהרן, טהרן הייתה פריז, תראו איפה האיראנים היום, תסתכלו על פולין, תסתכלו על הונגריה, תסתכלו על מדינות אחרות שהתחילו כמונו, וואלה, מדינות נהדרות עם אנשים טובים שעומדים ברחובות וצועקים, ותראו איפה הם היום. אז כל מי שאכפת לו וכל מי שהרפואה הציבורית חשובה לו וכל מי שהמדינה חשובה לו, תצטרפו אלינו, אנחנו אנחנו א-מפלגתיים, יש פה אנשים מימין ומשמאל, חילונים ודתיים, מה שחשוב לנו זה עולם הבריאות שלכם. תודה.